מאירים את הביומטרי על ידי לחיצה על ספרה 5, לוחצים על כוכבית להיכנס להגדרות, מקישים קוד מאסטר, בסוף סולמית, נכנסים ליוזר, add user, כותבים את שם המשתמש, בסוף סולמית, set finger, מחליקים את האצבע, עד שישמע שני צפצופים. אצבע שנייה. V. עכשיו הוא שואל אם אנחנו רוצים להוסיף גם קוד לאותו משתמש. במידה ורוצים להוסיף עוד קוד, לוחצים על OK, במידה ולא, על כוכבית.